אמא שלנו נולדה ב-1934 בעיר סמרקנד לחייה וצביה פלישתייב כביתם הבכורה, ולאחריה נולדו עוד 3 אחים, דוד, משיח ואלושה. ב-1941 גויס סבא לצבא רוסיה כדי להילחם בגרמנים, חודש לאחר הולדת בנו. כמה חודשים לאחר גיוסו קיבלה סבתא מכתב שסבא נפל במלחמה ומקום קבורתו אינו נודע. אמא הייתה אז רק בת 7. סבתא נאלצה לעבוד בסנדלריה של סבא כדי לפרנס, ואמא טיפלה באחיה במשך רוב שעות היום. למרות כל הקשיים של אותה תקופה, אמא סיימה בבית הספר את כל 10 שנות הלימוד בהצלחה רבה, וקיבלה תעודת בגרות מלאה. כשאמא הייתה בת 20, בשנת 1954, נישאה לאבינו חנן, בנם של מישאל ופרחה ערבוב. אבא ואמא היו בני דודות, שכן סבתא פרחה וסבתא צביה היו אחיות למשפחת קלנטרוב. אבא היה אחיהם הבכור של גבריאל, מרקל ועמנואל. לאבא ולאמא נולדו 3 בנות, מירה, סופה ומרגריטה. אבא עבד כספר וסנדלר, ואמא עבדה כתופרת בבית חרושת, ואף זכתה במדליית זהב על שם לנין בשל היותה עובדת מצטיינת. אבא ואמא תמכו ודאגו כדי שנצליח בלימודים ונגדל לתפארת, וחינכו אותנו על ערכי תורה ומצוות. אבא לא עבד בשבתות והלך להתפלל בבית הכנסת. חגגנו את כל החגים בהידור. סבא מישאל היה בונה סוכה ענקית לכל המשפחה, והיינו אופים מצות לפסח בעצמנו. בשנת 1972 סבא מישאל הצליח לעלות לארץ. אחריו דוד גבריאל ודוד מרקל. אבא גם רצה לעלות והצליח להשיג אישורים. התכוננו וארזנו. ואז פרצה מלחמת יום הכיפורים ב6 לאוקטובר 1973. שמענו ב-CNN על המלחמה הקשה וחששנו לעלות לארץ, והמשפחה הפצירה שנשאר. אך לאחר 3 חודשים, בינואר 1974, עלינו לארץ, יחד עם דוד עמנואל ומשפחתו, משום שאבא אמר שאנחנו יהודים והמקום שלנו בארץ ישראל. נשלחנו לגור בדימונה, וכך, בחיים של שפע גשמי וחיי משפחה חמים וקרובים, מצאנו את עצמנו לבד, בארץ חדשה, עם קשיי קליטה, שפה ומנטליות ודוחק כלכלי. לאחר שנה עברנו לאשדוד, ואחרי 2 הגענו לגור באור יהודה. בשנים הראשונות אבא עבד כסנדלר ובבניין, ואז עבד 25 שנה כאזרח עובד צה"ל במחנה תל השומר. אבא ואמא הסיעו את הבת הבכורה מירה עם משפחת יצחקוב, ולהם נולדו 3 ילדים. את הבת סופה הסיעו עם משפחת קנדוב, ולהם גם נולדו 3 ילדים. את הבת מרגריטה הסיעו עם משפחת שופן, וגם להם נולדו 3 ילדים. אמא העדיפה להיות עקרת בית ולעזור לבנות בגידול הילדים, ואכן הייתה שומרת במסירות ובשמחה על הנכדים בביתה לאחר הלימודים ובחופשות, ועם אוכל משובח בטעמו. אמא הייתה חכמה ומוכשרת, למדה עברית והייתה מתפללת מהסידור מדי יום. בשבתות הייתה מגיעה לבית הכנסת וקוראת מתוך החומש. אבא ואמא אהבו מאוד את הנכדים והנינים, והיו נותנים עצות, ברכות, מתנות והמון אהבה. אבא היה אדם ישר, ענב וצנוע, בעל אמונה חזקה בהשם, וחיזק אותנו תמיד שהכל לטובה. אמר רק מילים טובות, קיבל כל אדם במאור פנים, ויקדים שלום לכל אדם. בשנת 2016, בחודש כסלו, לאחר אשפוז של שבוע בבית החולים, מסר את נשמתו הטהורה לבוראו בשיבה טובה, כשהוא בן 88,
מוקף באהבה של כל המשפחה. את אבא ליוו בדרכו האחרונה בנותיו, חתניו, נכדיו, ניניו ושכנים וחברים רבים, והוא הובא למנוחות בירושלים. אנו הבנות היינו מגיעות לבקר את אמא יום יום, ולטפל בה במסירות ובאהבה גדולה. החיסרון של אבא היה משמעותי מאוד עבור אמא, ואמא הייתה מזכירה אותו בכל יום. האירוע המשפחתי האחרון בו השתתפה היה במסיבת בר המצווה של הנין. חודש לאחר מכן היא אושפזה בבית חולים, כשהיא צלולה בדעתה ומוקפת במשפחתה. לאחר 3 ימי אשפוז עלתה נשמתה הטהורה למרומים, בשיבה טובה, 6 שנים לאחר פטירתו של אבא, וגם היא בגיל 88. אמא הובאה למנוחות בירושלים לצידו של אבא. אבא ואמא השאירו אחריהם דור ישרים מבורך. יהי זכרם ברוך. אמא, תמיד את עוטפת אותי בזרועותייך, תמיד מחזקת אותי במילותייך. אוי אמא, מדמעותייך אשבר. אמא, בימים הקשים את תמיד נותנת בי כוח להרים את ראשי, להמשיך את חיי, מהכאב שוב לשכוח. אוי אמא, בתפילותייך אשמר. אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית החם, אוי אמא, בזכותך אני קיים. אמא, כמוך יש אחת בעולם, לא אמצא עוד אחרת. את עושה את הכל בשבילי, כמו צבא את נלחמת. אוי אמא, שישמור אותך האל. אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית החם, אוי אמא, בזכותך אמא, לעולם לא אוכל בלעדייך, אגרש כל דמעה מעינייך, אעשה את הכל בשבילך, לא אשכח אותך אמא. איך גידלת אותי בשתי ידייך, בלכתי בבואי עד אלייך. את האור, את הבית החם, אוי אמא, בזכותך אני קיים.
Dedem boşu. Du ikisini bile. Komendo alaka faiz boro hoye ne ikdro. אמן. היי, תודה רבה. מביא אהובתם יגדם בעומר. שוב.